העניינים, סוף? מבסוט מהשלג, יש פה מטר אתה אומר? יאללה, 1.5 מטר שלג. גליישר. אז מה יהיה למעלה? יש 3 מטר? אנחנו נמצאים בסנטר לפלן, וזהו אברהם אי. שיש שם חתול שלג שזוכה לו לאיתו. אז פשוט יש פה עיר באמצע הערים. מה הוא? טוב, קצת קשה לזהות שזה חתול, אבל ככה זה נראה. חתול שלג? למה קוראים חתול שלג? חתול שלג? כי הוא עושה מיהו, ויש לו זנב. קודם הלכתי במנהרה והגעתי עד לשם, עכשיו אני מזועזע לראות כמה רחוק, אני חושב שזו מנהרה קטנה. לפנינו הקלאב מד, מלון לפרנס. זה המון בלן. אנחנו בדרכנו אל הגלייצ'ר. כמו שאתם רואים יש פה קצת ירידה ואחרי זה עלייה. איתן לקח אותנו פה לקצה האלפים, דורון הראל בעצמו אפילו לא הגיע לפה. כל פעם שאנחנו מגיעים בסיום של רכבל לאיזה הר, אנחנו אפילו עם טלסקופ אי אפשר לראות את המלון שלנו, כי אנחנו כל כך רחוקים שכך שעות לחזור. נעשה מיקרוסקופ. אולי מיקרוסקופ, אפשר. כבר של 19 דקות. אני בטוח שמהרכבל הזה גם יש איזה רכבל המון בלן. מה העניינים? יש פה אוהד צרוף של מכבי חיפה, עם צעיף. וכמו כן, וואלה יש שם משחק. נשאר כרגע את ברכת הדרך, לקראת המסלולים השחורים שמקצוענים לוקחים את זה. סרוך הוא משך אותנו היום לכיוון הגלייצ'ר, שיש משם רק 2 מסלולים שחורים שהם פתוחים ואדום בספק. אבל יש לנו גם אורחת פה בקרון, לא כל כך משתפת פעולה. על האורחים אני חושב. איתן פה גרר אותנו למסלולים שכמו שרואים ב-MTV Extreme שיורדים על לצוקים, זה כנראה זה הדרך שאנחנו נוכל לרדת. לצוקים. אני בטוח שאתה אחרי היום הזה אתה יכול ללכת ל-MTV Extreme בתור למלא שעה ככה של האקסטרים. בתור זה שמוזג את התה לצוות בבוקר. אם תהיה נחמד גם תעשה תה לפני שאתה ינחיתו אותך עם מסוק על הפסגה ותראה. אני חושב שהדרך לרדת מפה תהיה במסוק. נראה לי שאנחנו נשתמש בביטוח של איסטה. יש פה 2 אנשים מאוד פסימיים, לא ברור למה. הופה. אתה חותם על עצם אחת שבורה ולהגיע הביתה בערב. כנראה שהתכנונים של גבס ביום האחרון ירצו להקדים וכמה ימים. המקצוענים פה לא עולים למקום הזה. זו הברך שמובילה צורך להצלחה.
מה העניינים סוך? מצוין, הייתי אומר לכם עוד כמה דברים לפני שאני עובד המדרון, דברים שלא הספקתי לעשות בחיים למשל. רק להמחשה, המדרון שאנחנו הולכים לרדת, סרוך הולך להוביל אותנו. נכון? תהיה לו פשוט שירות טובה. למה איתו? סבבה. אוקיי. So we go down. זהו דני, מככב על השלג, מלעטט לו, קרב לכאן, במהירות אדירה, לא יומן. וואלה, סרוך! s'il vous plaît! זהו סרוך. בונז'ורנו! איפה? כן, שם היינו. וכאן אנחנו בדרכנו. זהו דני, וזה לטונל. מנהרת לטונל. מנהרת לטונל. זה לסרוך. הייתה לי התרסקות שאחריה בדקתי אם כל הימרים נמצאים במקום. כן, והם היו שם. אני עדיין לא בדקתי את כולם. תראה מה ירדנו עכשיו. ירדנו פה מסלולים שאפילו דורבי קוטב היו מהססים לרדת. תדעת את ההר האדיר הזה? איזה הר? זה שירדנו כרגע. וואלה, האמת פה, הנה פה היינו. על ההר הזה. שם התחלנו? זה הגלייצ'ר. לגלייצ'ר. ויש לנו פה את מנהרת לטונל. מישהו פה בוקע מתוך המנהרה, זהו איתן, מאסטר הסקי. מה המצב? איך היה הסקי בתוך הטונל? לטונל היה אקסטראורדינר. אקסטראורדינר. יש לנו גם פה את לסרוך בביצוע סנובורד מרהיבי עין. לא כל יום רואים מקצוע. סרוך קיפץ על הצוקים התלולים ביותר באלפים עם הסנובורד הזה. כמעט מעיפים אותו עכשיו. טוב, תרד את זה, אני אצלם אותך יורד. יש לנו פה את המאסטר איתן. אני משער מהו המיקום של איתן. והנה איתן מבצע קפיצת סקי. אני אומר... אני חושב שהברייטנס לא טוב מכוון. תמשיך, סרוך. אז בוא נרד פה עוד קצת למטה, תמשיך לצלם, דני. בוא'נה, כל כך מאושר שהוא נופל. אתה יכול להמשיך עוד קצת בכיוון הזה. סבבה. איתן בביצוע עסקי שאפילו הצרפתים לא ראו כמותם שנים רבות. סרוך פה ביצועי סנובורד מדהימים. יורד פה ירידה במהירות 100 לדעתי. אנחנו פה על רקע השקיעה באלפים. יש לנו פה את איתן שעומד לרדת אלינו כמהירות חשופה. לא יאומן, מבצע סקי מושלם. היום מתוך 5 ישראלים הוא היחיד שעבר את מבדקי האקספרט.
זה הצוות המובחר של הסקי, כמו שאתם רואים. שעת צהריים, מתכוננים לתחרות. יש פה את עופר שלקח חצי יום חופש, כעת הוא מתחיל אותו, נראה מבסוט מתמיד. תכף תראו, יש פה הוכרז על חצי יום צילומים. אני חשבתי שזה בדיוק הזמן מתאים לקחת חצי יום חופש ולקרוא לספר טוב מצד שינה. הנה, תראה, אפילו נכנסת לחצי יום של הצילומים, כן, לא בלי להתאמץ. ברור שלא. זה חצי יום חופש. יש פה את שרוך שמוכן תמיד לגלישה, וכל רגע נתון אפשר להוציא אותו לגלישה. לא מסרב לאיתן. זה אחד הרגעים הבודדים שאתם רואים את שרוך שהוא לא על השלג. הוא גם עצבני פה על איתן שהוא הוציא את המצלמה ומבזבז עכשיו שניות. כן, באמת חבל הזמן, נראה לי אני אפסיק לצלם. צלם את דני שנרדם באמצע הגרבוט. דני מותח את הרגל שבעזרתה הוא קפץ לגבהים מדהימים היום. ואני מודה שהיא עדיין מחוברת אליי לאחר הקפיצה הזאת. טוב. זהו, דני קלמר על הצ'רליף נעלם לנו באופק. זהו דני קלמר, גולש לו במדרון בצורה מזהירה, בלתי שגרתית. חולף פה בסך. תמשיך קלמר, תמשיך. תן קצת ביצועים. זהו, אברהם אי. voulez-vous ג'דוי אובג'קטיב לול. זהו תומר שנפף לנו לשלום. שרוך, אתה טוען שהוא חסר ביטחון אחרי האוכל? לא, בעיות עיכול. קשה לו להקל ולעשות נור בזמן זמנים. ביצועים יפים. וואה, סיבוב מרשים. תבן פה, תבן. קצת שמאלה. תמשיך! סע! סיבובים פה, כמו הבלרינה. אגם הברבורים מאת תומר, מה שם המשפחה שלו? אברהם אי. הופה, חשבתי שזה לא נפל, אבל זה לא... מרוב הרוח הסערה שלו. את תומר קשה להפיל. אדם בעל מסה וכוח רבים במיוחד. דני מסתיר לי עם מסכים משום מה את הגלישה. כן, המסה הזאת גורמת לעתים להחכים מכל. אני אשנה את ביצועי הסנוקר העלובים שלי מאתמול. עופר אתמול המאזן שלו בקופונים ובהפסדים, באמת לא היה יודע כמה. אפילו איתן הצליח להפסיד איתי, ושרוך שהמזל היה איתו והצליח להפסיד. שרוך באמת היה אלילת המזל העירה לו פנים וגם אלילת היכולת. אני מספר אותה יכולת שלי גם אתמול. לא יומן. רגע עופר, אתה איתי? יופי. עכשיו זהו לשרוך. כדור אחד בלבד. האמת זהו, זה מה שמדאיג אותי. טוב. הוא בוחן את הכדורים האפשריים והולך על הכדור הקשה ביותר. שימו לב את גורלו של האדום המסכן הזה. מה זה? הבא, זהו כוכב הסנוקר,
זיו אברהם אי. סוף, נותן פה ייעוץ מקצועי. לא יאומן, הכדור צולל אל עבר החור. לא מותיר שום סיכוי לכדור. דני נוגע באדום בצורה חשודה. לא יאומן. הוא נחוש בדעתו, ממשיך אל עבר הכדור הבא. מכה איכותית שלו. עופר מכניס פה מכל הצבעים כמה שיותר. זהו לסרוך שמגיע לכאן. שירותים בתשלום. וואלה? דני לא עדיין לחרבן ולהשתין, הוא מרגיש פרייר שהוא שיעור. שוקל לחזור לכאן בפעם הבאה וגם לדפוק את הארוכה שלו. שילמנו עכשיו חצי יורו בשביל להשתין. זאת חוצפה שאין כדוגמתה. חצי יורו כל אחד, כן? וואלה, הייתם כבר משתינים ביחד באותה אסלה. אמרתי זה אולי... לא הולך ככה. זהו המון בלאן. תקרב אליו קצת. מה, איפה? יש גבינה המון בלאן? וואלה. וואלה, יש גבינה 30% שומן. גבינה, איזה מסלול אנחנו הולכים לעשות? לס אינברטס? יש מסלול שנקרא לס אינברסיון בצרפתית, אך איתן קורא לו לס אינברטס, וכולם... זהו שמו בישראל. הנה בוא נשאל לצרוך, איך קוראים למסלול? ורטס אוריינל. זה לא? זה כמו ספייס אינבייטר. אני רוצה לציין ששרוך הוא מאוד רגוע. מאיזה בחינה? הוא כבר... מה השעה עכשיו? בערך 3, הוא עוד לא עשה הרבה סקי, והוא לא, אתה יודע, הוא לא מעצבנו, יאללה בואו נגמור את שני מסלולים. אני אנצל את ההזדמנות הזאת שמצלמים, ולך דני יפיל את זה מהעריכה, אבל בקטע שתראו, 90% מהדברים שדני אומר הם שקר וכזב. יש פה עלילות שווה, תימן. וואלה. אל תאמינו לשום מילה שלו, כל מה שהוא אומר. רגע, גם בעניין של ההימורים? איזה הימורים, איזה הימורים? 99% מהזמן שהרכבלים פתוחים, שרוך נמצא באתר הסקי. הוא אוכל מהר, הוא אוכל את האוכל לפה ורץ כי פתחו את הרכבלים ושהוא לא יפספס את זה רכבל. דני ממחיש למה אני הסברתי לכם, לא לקחת את הדברים שלו ברצינות. אני רוצה שאתה תשאל אנשים אחרים כמו עופר וקלמר, שאתמול היו כל היום עם שרוך וקיבלו הפסקה אחת במשך יום שלם. טוב, ככה זה בטירונות. אבל החיילים חזרו מאוד מרוצים, למרות שהם... עופר בבטים היום. זהו. דני, למרות שהוא חולה, יפגין פה ביצועים שלא כן, לא מן העולם הזה בכלל. טוב. בדרך. אנחנו צופים עכשיו באומן הסנואובורד, שרוך עידו סטראובסקי, מלהטט. הוא מתיישב לו לרגע כדי לחשוב לאן הוא יקרא. סיבוב מושלם. חותך את ההר כאילו היה נחש. חותך את ההר כאילו היה חמאה בוז'ולה. תשימו לב פה לביצועים פה בערי האלפים. שרוך מגיע פה למהירויות שהן לא חוקיות באוטוסטרדה חיפה תל אביב. מתקרב אלינו והוא עומד ליפול עליי, וזוהי צורת העצירה בסנואובורד. נו, איך הייתה הירידה? זהו דני, יורד ממרומי ההר. זהו יום שהוא טוען שהוא לא מרגיש בו טוב, אך לא רואים זאת על סגנון הגלישה. סע, תמשיך, דני. הוא מתקרב אל עבר הצוקים. מה העניינים? הייתי צריך להתעלות על היכולת שתעביד יותר טוב. אכן התעלית. אגב, סיפרתם למצלמה כבר על מעלליו של דני בוויס אתמול? כן, דני אתמול כיכב בוויס בצורה בלתי שגרתית. אגב, איתן ועופר... יכול להיות שאף הקנתה לך את הכינוי איי פארו של הוויס. דני שיחק בבית האוקיאני
עם תומר ועם מי עוד היה שם? ולטר ויעקוב. יעקובה? אתה היית בבית המפסידים, צרוך, אתה בעצמך. לא, בפשיט אנשים יכולים הרבה כזה. יש יותר הרבה. מה העניינים? מה המצב? הכל טוב פה, אני רק רוצה להמחיש את הנוף שבו אנו נמצאים. זה המדריך שגרם לנו לסיים מהר. פיל אותנו. זהו אברהם אי ולשרוך. מה העניינים? מה המצב? שני האנשים היחידים שהסכימו לבוא ביום הנפלא הזה לגלוש עם המצלמה. לאחר שאני רוצה להסביר, עופר נשאר במיטה, קלמר ביום מנוחה, בלטר ויעקב קברו איתנו, דחו את זה בחצי שעה וגם לא הגיעו. ומי עוד נשאר? ותומר, מה איתו? היה במרפאה משהו? תומר, חצי חולה. שם זה העמק. יש שם את לזרק גם. מאזן הקופונים שלי זה מינוס 10. מאזן הקופונים שלי זה רווח של... זה 30. לא, איזה 12 נראה לי. כן? גם אנחנו, תומר ואני, כשותפים עולים פלוס 12. לשניכם ביחד? כן. תומר הביא רק 2, רק 6 פליים, דני. היה כל כך נואש לנסות להרוויח בקופונים. בוא'נה, הפסדתי שם מעלה, נשאר לי... הפסיד על קבוצה של להיות גם אחד אחרון. כן, זה היה נורא. ואחרי זה הפסדתי אותם בוויסט, אם הייתי נצח את זה, הייתי יוצא לא מופסד, לא מורא. יש פה ואן שו. אתה יכול לצלם, שלט שכתוב עליו ואן שו. ואן שו? ואן שו זה טעים, אני רוצה לשתות את זה, בוא נראה. איזה יופי השלט הזה, הוא עיצובית, הוא מאוד יפה, כזה צהוב כזה, כמו אותיות של קומיקס. ואן שו זה יין חם, כן? כן. יין חם. שטלט דה אינברסון, שזה אינברטס בעברית. לס אינברטס. ביאבנו, שזה וולקאם. אומלט פריט. אני מקווה שמעבר, הנה פה רואים את המסעדה. וואן שו. אנחנו פה במסלול לסורס, אחד מהמסלולים היפים באתר. הנה אפילו השלט, אם אני לא אפול, תצלם אותו בצורה טובה, הוא פה לסורס. המונדלן, הגולש הראשון הוא לאיתן, גולש הסקי המקצועי. מבצע פה להטוטים בשלג. לא יאומן. והוא נעלם מאחורי ההר. הגולש השני לשרוך. נחכה שמספר הגולשים הסנובורדיסטים האלה יעברו, מכיוון שהם ברמה יותר נמוכה והוא לא רוצה להתגלץ ביחד איתם, והוא יוצא לדרך. מתקרב אלינו. זהו דני שהולך לרדת פה מדרון מדהים פשוט. בוץ בעיני חברים.
בבקשה, סרוך, תאר לנו מה קרה בזמן שישבנו בגונדולה. היינו בגונדולה, הייתי פגנה מפוארת. ברגע שהיא ירדה, החליטו אותה שתי בחורות עינניות. דני מתלבט אם נתחיל לדבר איתם או לא, אבל... האמת, אני התלבטתי, בדיוק רציתי לפתוח איתם בשיחת חולין. ודני שם קץ להתלבטויות שלך, זה שהוא הצליח להעביר העולם. להיות ארוחת הערב. תן לבן אדם לאכול בשם. נסיעה בגונדולה סגורה ללא כל עיוור, גונדולה מאוד קטנה. נסיעה של 10 דקות לפחות. מהדור הישן. איכשהו השיחות פה בארוחת הערב תמיד מגיעות לנושא של שירותים בסופם. כן, אתמול, היום דרך אגב נכנסתי לשירותים בדיוק כשעופר הלך לחרבן וראיתי את המימוש של הטכניקה שלו של לשים נייר על האסלה, שדיסקסנו בזה שיש לו טכניקה שונה מהנורמל, שהוא שם גם מאחור על המקרה שהוא יישאין. זה הגיוני לגמרי, טוב, אני לא הייתי את זה בדיוק. הטכניקה של סרוך לא שלו? מה? הטכניקה שלי הכי נורמלי, היא פשוט... סרוך לא יושב בשום שירותים, הוא עומד עם הנעליים על השירותים. חזרתם לעשות נושא מעניין. גם אם הוא הולך לקלמה, גם אצלו הוא יושב את אומרת, איכשהו תמיד הם חוזרים אחרי קלעים, ואותו נושא מעניין. אני מגיע לאוכל. בוא נראה גם מה תומר הביא פה. אננס משובח, מלון איכותי, יפה מאוד. בגבינה לבנה. זה רביון. זה הבר. התחלתי לפתח קצת חום כן. פה מתנהל משחק 6 באש בין לסרוך לבין לעופר. תומר משקיף מעוף הציפור. בוא נראה מה המצב פה. מי מנצח? המשחק עומד לקראת סיום מכריע. דאבל 2 ומעלה ויש פה מחץ. סרוך במצב של מחץ. אולי נעשה פה דאבל 2 ומעלה לעיני... מה היו הקוביות? בוא נראה. שידור ישיר מוומבלי. בוא נראה את הקוביות. 4-1. אולי אותי 2-1. רגע, אולי אותי 2-1. כמעט. 3-1. עכשיו בטח לבוא לי דאבל. תפנה את מקומך. אגב, הניצחון הזה של סרוך היה רק בגלל שהוא לא הסכים להתערב על יורו. על יורו! לפנינו הקלאב מד. מלון לפרנס. מתחת לגשר, מתחת למלון, מתכוננים לגלישה בלטר, יעקובה, עופר וסרוך. זוהי הצלע השישית שבחבורה. גיא, ידוע בכינוי יעקובו. הגיע הישר מערבות ניגריה לערבות השלג. ממשיך! וזהו בלטר, מתחיל בגלישה. ערן בלטר מככב על השלג, לוקח סיבוב. זהו יומו החמישי על השלג, עובדים ביצועים יפים ביותר. שום דבר לא יעצור אותו, ממשיך בגלישה. אחרי נפילה והתרסקות על הסלעים, הוא קם כאילו לא קרה שום דבר. נע במהירות מסחררת ממש, קשה למצלמה לעקוב אחריו. תעשה מה שאתה רוצה, אבל אתה יכול להמשיך לגלוש, אני עוד מצלם. הוא מאיץ במדרון. סיבוב יפה מאוד.
הגולש הבא. זהו עופר קר. קבלו אותו. במורל המדרון. מסביבו ילדים בני 4. מלהטטים. חולפים אותם בשערה. אבל הוא עוד עשוי להדביק אותם. עופר קרפ גולש לכיווננו. הוא לוקח פנייה. הוא מתקרב לכאן במהירות אדירה ממש. חולף. אתה יכול להמשיך לגלוש, עופר. תמשיך. עצר כאן לרגע קט, אך הוא ממשיך בדרכו. האיש בעל שריון הפלדה, שאבירים מימי הביניים היו נרתעים למראהו. בעל מגני ברכיים חיצוניים, פנימיים, בלתי חדרים לכידון. אנחנו נמצאים פה בכניסה לחדר האוכל. כמו תמיד יש פה שלטים שמראים מה יש לאכול. בדרך כלל, כמו כל דבר פה, הם רשומים בצרפתית, ורק עופר יכול להבין את זה, אני גם לפעמים. פוטאז' לדעתי זה מרק. הנה אני רואה פה את איתן. איתן שם פה רטבים בצלחת האדירה שלו. איזה רטבים שמת? יש פה מעט קטשופ, נעל חריף במיוחד. פה למטה יש פואשה, או פואלה. פאיה. פואשה, קבאסה. יש פה תפוחי אדמה טוב, אני יכול לעשות טוב. הנה יש פה חרדל דיז'ון, מוטר דיז'ון. פה יש לנו סלסלות לחמים. הבלונדינית הזאת. כן, אתה תהיה הפרשן שלנו. אנחנו מגיעים לאזור המנות האלבונות שהיום נהיה במיטבו. יש לנו פה ארוחת טרופית היום, בננות. זה אננסים, מה זה? אננס, כן. אננס מלון. מלון, לא יאומן. קיווי, המאכל האהוב על שרוך. כן. שרוך חיסל מסעית של קיווי, התנפל עליה בדרך לפה. אני ראיתי שחצי מהתיק שלו בחזרה לארץ מלא בקיווי. פה יש את הדבר האהוב עליי, יש פה גבינות. אמנם עכשיו ממש לא נשארו הרבה. הנה המצעית היפה, דני, יש את הפוסטס. Say hello to the camera. This is the hostess. What is your name? Samia. Samia. And the cook? The chef. You are the chef? No chef. No chef. But the food is very good. Thanks a lot. ופה יש לנו גם את הברמן, שהוא גם עוזר. גם חבר של בוב מרמן. ויש לנו פה נגיסי תפוח אדמה. קלמר, יש לך איזה פרשנות שאתה רוצה להגיד בקשר לאוכל? לדעתי האוכל הלך משתפר מיום ליום. משתפר? זאת הראיה. מה הדבר האהוב עליך? קצת כמו כולם הגבינות. הגבינות כמובן, לפרומאז'. עכשיו דני קלמר ידגים לנו כיצד חותכים גבינות בצרפת. זה מאוד מעניין. אני אראה לכם איך עושים את זה באופן מקצועי. ועכשיו המקצוען בעצמו, דני קלמר. פותרים את הגבינה, מכינים אותו לחיתוך. אני גורר את הגבינות ללא שום פשר. עכשיו, לא עושים ככה כמו כל ישראלים שמורחים את הגבינות, אלא באים בזווית וחותכים. הופה, איזה חיתוך מקבילי מדהים. מקבילי ומבוזר. יש פה איזה כמה צרפתים שפשוט לא מבינים למה אנחנו רוצים לצלם שחותכים גבינות. אני יכול להבין אותם. טוב, אני עכשיו מראה את הסלטים. סלטים פה תמיד טובים. אני אוהב מאוד את החסה פה. יש רטבים בסוף הסלטים. הנה המחבת העיקרית פה שיש בה פאיה. אתמול היו פה צדפות. זה היה מלא צדפות, ותוך 5 דקות הם התרוקנו. הנה הטבחים באים לרוקן. בדיוק תפסתי פה אירוע קוסמי, שהטבחים לוקחים את המחבת למלא אותו מחדש.
פה יש עוד כל מיני מנות, ירקות, יש פה דג, פילה. שולחן הסעודה של הקבוצה הברברית שאתם רואים פה. מה יש לכם להגיד על האוכל פה? אוכל חוויה. חוויה? חוויה מיוחדת, קולינרית. צרוך? הכי גרוע באקסטור. זה מרק גלח מיוחד מהמיץ של הזה ונשפך שם במטבח. תראו מה יש בתוך המרק גלח. אני השתמשתי בו בתור פח, אני שעופר לא יכול, יוצאים פה כל מיני... זה ממש מגעיל. מה אתה אומר על האוכל, עופר? בתור שף צרפתי לאחר הסמכה ממושכת? אני מחכה לעונגות בינה שמגיע אחרי האוכל. גם אני מחכה לו. למה אתה לא נוגע באוכל, עופר? שאריות שם. לא, האמת, האוכל טעים, פשוט אוכל כבר אכל, אוכל כבר עפר. עופר כבר אכל תקופה. איתן צועד את ליבו פה. בתיאבון. ודני קלמר פורס את הגבינות שלו. הלו דני, תראה להם רוצה לתת המרק. כמו שדני, בבקשה. אזור האכילה ואזור מחייתו של דני לאברהם. האזור נראה כאילו אחרי קרב. יש פה אטרקציה הרבה יותר גדולה. מוטלות מתות בתוך האכילה. דני ניסה לסדר במהרה ולהסתיר את הראיות. גם זה השייך לדני, רק הוא העביר את זה לסרוך כמו שראיתם. זה שקר עלוב. יאללה, אני קליטה. אני לא רוצה שש. זו פעם ראשונה שאני אומר אפס בכל הימים. חוץ מפעם אחת שהייתי חייב להגיד אפס בשביל לנסות לשמור סיכוי נצח שלא היה לי יד חושפים את הקלפים של אופן. אני יכול עכשיו להראות את הסרט למישהו תוך כדי מסך. סרוך מסתכל במסך. דרך אגב, אני רוצה להגיד משהו. אחרי שסרוך החליט שאני אהיה פארו, בווידאו הקודם, אני רוצה להסביר מה קרה אתמול. סרוך, מי לקח אתמול מקום אחרון? בוא תספר. יאללה. סרוך מחכך בראשו. חוכך בראשו. ננסה להוציא אותי עם הריכוז כדי שהוא יגמור במקום הלפני האחרון. בוא נהיה חצוף, בוא אני אספר, כי סרוך משניק מזה כדי לספר את האמת. דני בתור איי פארו עשה את הפתעת העונה. ועלה. הביתה פיאני לגמר אליפות אירופה. חד פעמית, בואו אני אראה לכם את הדף תוצאות, בואו תצלם רגע. מינוס 40 הוא מדבר רגע. בואו תצלם אני יכול להגיד לך שבמשחק היום... בבקשה, דף תוצאות. דני הוא הסינדרלה של הגביע. עידו מאחורי כולם פה. הדף נחטף על ידי סרוך. היה פה מחטף. מה העניינים? עופר, האיש המאושר שמנסה להסתתר, אך הוא לא יכול לברוח מעין המצלמה. מה אתה אומר על הזכייה שלך בכרטיס למשחק של מכבי חיפה? זה לא החוכמה, כי אני נלחמתי פה מול איי פרו שהם עלו למקום השני, זה לא... זה כאילו מי הבן האדם שטוען לכתב. זהו המתמודד. עופר לקח את המקום הראשון על חשבוני בגלל שאני לא שמתי לב שקלמר זרק חותך בסיבוב האחרון של המשחק האחרון. והיום עופר לקח ממני את המקום הראשון בהפרש של 6 נקודות. כל פעם אני נופל מקום שני ככה ומשלם כמו מקום אחרון. הרוזן לקלמר, זאת הפירה שלו. הברון. הגשם שלי בוא יכול להתקדם. בבקשה. תעשה לי בבקשה סיור פה בטירה. על מי אתה רוצה? יאללה. דני, בוא נעשה קטע. איזה יופי, יש לך פה נופים. סרוך מתחבא מאחורי איתן. למה? אוי! החמצה הנוראית של סרוך. סרוך, איך פספסת? כל כך גרוע למסיבה, כל כך... רגע, יש עוד אחד. וואי וואי.
מה הולך פה? עוד שיש פה חברה של ברברים שבאה למקום עם משמעות היסטורית אדירה ומשתוללת פה. אנחנו פה גם מתחת לאיזושהי טירה אדירה. מה אתה אומר, מיסיו איתן, על המיקום פה? ז'אן מישל פסקל. ז'אן פסקל, זה היה הפקיונר של הקבוצה שלי בסקי. מרוצה מהנוף פה? והוא ככה, האמת יש לו כאלה, אז שקצת ממחיש. מה אתה אומר על הערים שם? יש פה קצת ערים. צרוך רץ להביא את הסנובורד מההשקעה ולרדת את ההר. יש הפסקה של 20 דקות, ושאל פנה במחנה כזה.
סוף. מצוין. מבסוט מהשלג, יש פה מטר אתה אומר? מטר וחצי. יאללה, מטר וחצי שלג. גליישר. אז מה יהיה למעלה? יש 3 מטר? אני מקווה שנוכל לראות את המלון שלנו. כן. אנשים שלא מבינים טוענים שזה רק 10 מטר. יש כמה כאלה. זה אנשים בורים בדרך כלל. אנשים מעולם לא ראו שלג. מה קורה, אובר? יפה, אבל לא רוצה. כן. רגע, רואים משהו בחושך. רואים. רק לא, אני בספק אם שומעים אותך. אבל זהו, לא דברי חוכמה, אז... נעשה פה איזה משאל קצר, מי שובר יד. איפה ישבת מהצ'פות שלו? מצ'ו פיצ'ו? אתה מדמיין עכשיו. יש שם... אנחנו נמצאים בסנטר לפלן, וזהו אברהם אי. שיש שם חתול שלג שזוכה לו לאיתו. פשוט יש פה עיר באמצע הערים. מה רואים? טוב, קצת קשה לזהות שזה חתול, אבל ככה זה נראה. חתול שלג? למה קוראים לו חתול שלג? כי הוא עושה מיהו ויש לו זנב. זאת התשובה שאני מקבל. וואלה, אתה יודע... זה שלג באיכות גבוהה ביותר, מה שרואים פה. זה באיכות טובה? כן, יבש כזה, שלג טוב. קודם הלכתי במנהרה והגעתי עד לשם, עכשיו אני מזועזע לראות כמה רחוק, אני חשבתי שזו מנהרה קטנה. יש פה יום, חבל על הזמן, בגלל שאני לא יודע עוד כמה ימים כאלה יהיו, אז כדאי לנצל את ההזדמנות להמחיש את המקום. תמונה פסטורלית של השחזת שיניים על רקע השלג. חיילים צרפתים מתכוננים למלחמה הבאה. סקי פס מנהלי סקי. מה העניינים? יש פה אוהד צרוף של מכבי חיפה עם צעיף, וכמו כן וואלה, יש שם משחק. נשארת רגע את ברכת הדרך לקראת המסלולים השחורים שמקצוענים לוקחים. סרוך הוא משך אותנו היום לכיוון הגלייצ'ר, שיש משם רק 2 מסלולים שחורים שהם פתוחים ואדום בספק, אבל יש לנו גם אורחת פה בקרון, לא כל כך משתפת פעולה. איתן פה גרר אותנו למסלולים שכמו שרואים ב-MTV אקסטרים, שיורדים על צוקים, זה כנראה זה הדרך שנוכל לרדת. הצוקים. אני בטוח שאתה אחרי היום הזה אתה יכול ללכת ל-MTV אקסטרים בתור למלא שעה ככה של האקסטרים. בתור זה שמוזג את התה לצוות בבוקר. אם תהיה נחמד, גם תעשה תה לפני שאתה ינחיתו אותך עם מסוק על הפסגה ותראה.
יש הרגשה שהדרך לרדת מפה תהיה במסוף. נראה לי שאנחנו נשתמש בביטוח של איסטה. זה המון בלאן. אנחנו בדרכנו אל הגלייצ'ר. כמו שאתם רואים יש פה קצת ירידה ואחרי זה עלייה. איתן לקח אותנו פה לקצה האלפים, דורון הראל בעצמו אפילו לא הגיע לפה. כל פעם שאנחנו מגיעים בסיום של רכבה לאיזה הר, אנחנו אפילו עם טלסקופ אי אפשר לראות את המלון שלנו, כי אנחנו כל כך רחוקים שכך שעות לחזור. נעשה מיקרוסקופ. אולי עם מיקרוסקופ, בבקשה. כבר של 19 דקות. אני בטוח שמהרכבל הזה גם יש איזה רכבל המון בלאן. אני מאוד מקווה לחזור הביתה היום בעקבות המסעות. מה אתה אומר? יש פה שני אנשים מאוד פסימיים, לא ברור למה. הופה. אתה חותם על עצם אחת שבורה ולהגיע הביתה בערב? כנראה שהתכנונים של גבס ביום האחרון יאמצו להקדים בכמה ימים. המקצוענים פה אפילו לא עולים למקום הזה. זו הברך שמובילה צורך להצלחה. מה העניין עם צורך? מצוין, הייתי אומר לכם עוד כמה דברים לפני שאני עובד המדרון. לא הספקתי לעשות בחיים. רק להמחשה, המדרון שאנחנו הולכים לרדת, סלוח הולך להוביל אותנו. לקחו אותנו למסלול אדום או מסלול שחור, ולפי המלצת המקומי, המסלול האדום לא מומלץ. נכון? כן, במסלול שלי. סבבה איתו. סבבה. זה אמור לדרניה? אוקיי. So we go down. זהו דני, מככב על השלג, מלעטט לו, מתקרב לכאן במהירות אדירה. לא יאומן. וואלה, סרוך! s'il vous plaît! זהו סרוך. בונז'ורנו! הנה ההר שבאנו ממנו. איפה? כן, שם היינו. וכאן אנחנו בדרכנו. זהו דני, וזה לטונל. מנהרת לטונל. מנהרת לטונל. זה לסרוך. הייתה לי התרסקות שאחריה בדקתי אם כל הימרים נמצאים במקום. כן, והם היו שם. אני עדיין לא בדקתי את כולם. תראה מה ירדנו עכשיו. ירדנו פה מצלולים שאפילו דורבי קוטב היו מהססים לרדת. תדעת את ההר האדיר הזה? איזה הר? זה שירדנו אותו רגע. וואלה, האמת פה, הנה פה היינו. על ההר הזה. שם זה הגלייצ'ר. לגלייצ'ר. זה חציית האלפים. יאללה, בואו נעשה את לטונל. יאללה, צורפים פה, צוחקים עלינו. לא עבר את הסיור של הייתי במוסף. אנחנו חוזים פה עוד מעט בשקיעה מעל האלפים. ויש לנו פה את מנהרת לטונל. מישהו פה בוקע מתוך המנהרה. זהו איתן, מאסטר הסקי. מה המצב? איך היה הסקי בתוך הטונל? לטונל היה אקסטראורדינר. אקסטראורדינר. יש לנו גם פה את לסרוך.
בביצוע סנובורד מריבי עין. לא כל יום רואים מקצוע. סרוך קיפץ על הצוקים התלולים ביותר באלפים עם הסנובורד הזה. כמעט מעיפים אותו עכשיו. טוב, תרד את זה, אני אצלם אותך יורד. יש לנו פה את המאסטר איתן. Met die stenen? Ja, wat heb je? Gat in je ski? Ja. Precies. Ik ben lang in deze tijd. Ja, hier is een gaatje. Oh. עומד לבצע פה קפיצה, יש פה את צרוך שיושב ומחכה לו. אני לא רואה מה אני מצלם ולכן הצילום באיכות גרועה. אני משער מהו המיקום של איתן. והנה איתן מבצע קפיצת סקי. אני אומר זה שווה ציון 10. זה לא הקפיצת עלתה למעלה, אני עשיתי סתם לקפוץ כמו כשחפרט, זה לא היה שווה. צרוך פה יורד עם הסנובורד במקצוענות. לא רואים טוב עם המסך הזה. זהו, אני לא מבין מה קורה. אני מנסה לשער איפה סרוך ממוקם. אני חושב שהברייטנס לא טוב מכוון. Big time rocks, isn't it? תמשיך סרוך. See them rocks there? אז בוא נרד פה עוד קצת למטה, תמשיך לצלם, דני. בוא'נה, הוא כל כך מאושר שהוא נופל. אתה יכול להמשיך עוד קצת בכיוון הזה. סבבה. איתן בביצוע עסקי שאפילו הצרפתים לא ראו כמותם שנים רבות. צריך לשער מהו המיקום שלו, וכנראה שיערתי בצורה טובה. סרוך פה ביצועי סנובורד מדהימים. יורד פה ירידה במהירות 100 לדעתי. אנחנו פה על רקע השקיעה באלפים. יש לנו פה את איתן שעומד לרדת אלינו כמהירות הסופה. לא יאומן, מבצע סקי מושלם. היום מתוך 5 ישראלים הוא היחיד שעבר את מבדקי האקספרט. אפילו מספר מדריכים נזרקו מהקבוצת האקספרט. הוא עומד לבצע קפיצה מסוכנת שלא נראתה כמותה באתר הזה. זה כמעט נתקע בעמוד. מרדה! זה הצוות המובחר של הסקי, כמו שאתם רואים. שעת צהריים, מתכוננים לתחרות. יש פה את עופר שלקח חצי יום חופש. כעת הוא מתחיל אותו, נראה מבסוט מתמיד. תכף תראו, יש פה הוכרז על חצי יום צילומים. אני ראיתי את זה בדיוק בזמן מתאים לקחת חצי יום חופש ולקרוא את ספר טוב מצד שנה. הנה, תראה, אפילו נכנסת לחצי יום של הצילומים. כן, בלי להתאמץ. ברור שלא. חצי יום חופש. יש פה את צרוך שמוכן תמיד לגלישה, וכל רגע נתון אפשר להוציא אותו לגלישה. לא מסרב לאיתן. זה אחד הרגעים הבודדים שאתם רואים את צרוך שהוא לא על השלג. הוא גם עצבני פה על איתן שהוא רוצה את המצלמה ומבזבז עכשיו שניות. כן, באמת חבל הזמן, נראה לי, אני אפסיק לצלם. צלם את דני שנרדם באמצע הגרבות. דני מותח את הרגל, הרגל שבעזרתה הוא קפץ לגבהים מדהימים היום.
של דני שהוא ישיר. ואני מודה שהיא עדיין מחוברת אליי לאחר הקפיצה הזאת. טוב. זהו, דני קלמר על הצ'רליפט נעלם לנו באופק. האמת זה באמת רעיון טוב. כל אחד יעשה כאילו מהחומר גלם מה שהוא רוצה ואז יהיה שתי גרסות, זה סבבה. אפשר גם לראות הבדלי סגנונות, בטח אתה יודע, כל אחד קצת מכניס את הטעם האישי שלו. צריך רק להעתיק את הקסטה פעמיים. כאילו אתה מקבל את הקסטה ועורך אותה? לא, יכול להקליט אותה. אתה מעביר אותה למחשב, לא? מעביר אותה למחשב ואז מקליט שלה, הקסטה הרצה. אוקיי, אז לא תוכל. זהו דני קלמר, גולש לו במדרון בצורה מזהירה, בלתי שגרתית. חולף פה בסך. תמשיך קלמר, תמשיך. תן קצת ביצועים. אחרי זה נעבור נגיד באיזה מקום עם קפיצה. הנה תומר. אתה יכול לעבור לגונדלה, לשלם את ה... תומר על הגונדלה. זהו אברהם אי. voulez-vous Bonjour messieurs, comment ça va aujourd'hui? Aujourd'hui objectif lune. זהו תומר שנופף לנו לשלום. שרוך, אתה טוען שהוא חסר ביטחון אחרי האוכל? יש לו בעיות עיכול. קשה לו להקל ולעשות סנואורד בו זמנית. שימו לב לסגנון הייחודי. רגע, הוא פה נעלם לי מאחורי העמוד או שאני לא עוקב אחרי הבן אדם הנכון? לא, הוא לא... אוי ואבוי. הוא מפגין ביצועים יפים. וואה, סיבוב מרשים. בין פה, תקדם. יד שמאלה. תמשיך! סע, סע! תמשיך! סיבובים פה כמו הבלרינה. אגם הברבורים מאת תומר, מה שם המשפחה שלו? אברהם. אברהם אי. הופה, חשבתי שזה לא נפל, אבל זה לא הוא. מרוב הרוח הסערה שהוא... את תומר קשה להפיל. אדם בעל מסה וכוח רבים במיוחד. דני מסתיר לי עם מסכים משום מה את הגלישה. שכן המסה הזאת גורמת לעתים לאחרים ליפול. Moest je nog een euro aan het bied? זהו לסרוך שמגיע לכאן. שירותים בתשלום. וואלה? דני לא יודע אם לחרבן או להשתין, הוא מרגיש פרייר שהוא חצי אורו. שוקל לחזור לכאן בפעם הבאה וגם לדפוק את הארוכה שלו. שילמנו עכשיו חצי יורו בשביל להשתין. זאת חוצפה שאין כדוגמתה. חצי יורו כל אחד, כן? וואלה, הייתם כבר משתינים ביחד באותה אסלה. אמרתי זה אולי לא אני הולך כבר ככה. יושב בשירותים יותר זמן, אני אנצל אותם. מרגיש בזבוז. היית אומר לו, אני בא עוד חצי שעה לחרבן אחרי שאתה תראה את המסלול. אני רוצה לשאול אותה אם יש לה חופשי שבועי או משהו. לא מציע שכלול שכמו בדיסקוטק יהיה חותמת על השירותים שאתה יכול לעזור לך. ומתועד פה שהוא חייב לי חצי אורו. דני? אוקיי, זה נרשם פה. זה, דרך אגב, גם בנוסף, השירותים הכי גרועים שראיתי באתר סקי הזה. וואלה. לא היה שם קרש על האסלה, זה היה פתרון. הייתה ממש קטנה. הייתי זהו המון בלן. תקרב אליו קצת. מה, איפה? יש גבינה המון בלן? וואלה. וואלה, יש תביא גבינה 30% לחם שומן. עם גבינה, איזה מסלול אנחנו הולכים לעשות? לס אינברטס? יש מסלול שנקרא לס אינברסיון בצרפתית, אך איתן קורא לו לס אינברטס. וכולם... זהו שמו בישראל.
הנה בוא נשאל לצרוך, איך קוראים למסלול? ורטה קורבינל. זה לא? זה כמו ספייס אינביידרס. בוא'נה, זה ציפור שמעלה. יש פה ציפורים. בוא ננסה. איפה הציפור? דרך אגב, אתה יכול לצלם בחדר אוכל, איתן. כל הגבינות שם. וואי, פתאום ברח לי פה הזום. גם את הכלב המפלצתי אגב שהיה פה? לא צילמתי אותו, הוא הפחיד אותי. שלום לציפור. תן לה כבוד. אני רוצה לציין ששרוך הוא מאוד רגוע. מאיזה בחינה? הוא כבר... מה השעה עכשיו? בערך 3. הוא עוד לא עשה הרבה סקי. והוא לא, אתה יודע, הוא לא מעצבן. יאללה, בואו נגבור את 2 מסלולים. אני אנצל את ההזדמנות הזאת שמצלמים, ולך דני יפיל את זה מהעריכה, אבל בקסטה שתראו, 90% מהדברים שדני אומר הם שקר וכזב. יש פה עלילות שווה תימן. וואלה. אל תאמינו לשום מילה שלו, כל מה שהוא אומר. רגע, גם בעניין של ההימורים? איזה הימורים? איזה הימור? 99% מהזמן שהרכבלים פתוחים, שרוך נמצא באתר הסקי. הוא אוכל מהר, הוא אוכל את האוכל לפה ורץ, כי פתחו את הרכבלים ושהוא לא יפספס את זה רכבל. דני ממחיש למה אני הסברתי לכם, לא לקחת את הדברים שלו ברצינות. אני רוצה שאתה תשאל אנשים אחרים כמו עופר וקלמר, שאתמול היו כל היום עם שרוך וקיבלו הפסקה אחת במשך יום שלם. טוב, ככה זה בטירונות. אבל החיילים חזרו מאוד מרוצים, למרות שהם... גבורה, עופר ובטים היום. זהו, עופר... הוא במרפאה. אני גם קצת חולה, סחרו אותי פה לצילומים כשאני חולה. דני, למרות שהוא חולה, יפגין פה ביצועים שלא לא מן העולם הזה בכלל. טוב. בדרך. אנחנו צופים עכשיו באומן הסנואובורד, שרוך עידו סטראובסקי, מלהטט. הוא מתיישב לו לרגע כדי לחשוב לאן הוא ייסע. סיבוב מושלם. חותך את ההר כאילו היה נחש. חותך את ההר כאילו היה חמאה בוז'ולה. תשימו לב פה לביצועים פה בערי האלפים. רוכש מהירות אדירה. שרוך מגיע פה למהירויות שהן לא חוקיות באוטוסטרדה חיפה תל אביב. מתקרב אלינו. והוא עומד ליפול עליי. וזוהי צורת העצירה בסנואובורד. נו, איך הייתה הירידה? הייתה שם תקלה קטנה בהתחלה, אפשר למחוק את זה אחר כך. דווקא זה הקטעים היותר מעניינים בסרט, אני חושב, בשביל הצופים. זה ייכנס לפספוסים אחר כך. ייכנס לפספוסים. יופי של מדרון. אז זה שדני לא צילם אותי. למה? הוא שם בטעות על ממורי במקום על קאמרה. לא נורא, עכשיו נמצא מקום. זהו דני, יורד ממרומי ההר. זהו יום שהוא טוען שהוא לא מרגיש בו טוב, אך לא רואים זאת על סגנון הגלישה. סע, תמשיך, דני. הוא מתקרב אל עבר הצוקים. מה המצב? מה העניינים? הייתי צריך להתעלות על היכולת שלי היום, בשביל שהווידאו יוצא בסדר. אכן התעלית. אגב, סיפרתם למצלמה כבר על מעלליו של דני בוויס אתמול? כן, דני אתמול כיכב בוויס בצורה בלתי שגרתית. אגב, איתן ועופר שצחקו עליה כל הזמן, אני רוצה להזכיר שני דברים. עופר אתמול סיים אחריי, ושלשום אני תיאמתי רביעי ואיתן סיים חמישי, גם אחריי. אבל זה אחרי שזכיתי בשני טורנירים מתוך 3, ככה ש... זכיתי בנפאל טוב, אני רואה שנושא השיחה פה יידרדר לרמות אישיות. אחרי ששרוך. אני הבאתי יכולת מאוד עלובה בוויס, אני מקווה שהיום זה ישתנה. טוב, אנחנו פה... בית התחתון. היי. יכולת שאף הקנתה לך את הכינוי איי פארו של הוויס. דני שיחק בבית האוקיאני עם תומר ועם מי עוד היה שם? ולטר ויעקוב. יעקובה? אתה היית בבית המפסידים, פרוך, אתה בעצמך. לא, בבית המוקדם הוא מתכוון. וניצלת בשנייה האחרונה מהפסד. קלוז? וואה, נראה לי שסוגרים פה, תמיד סוגרים לנו את המסלולים. אנשים יכולים הרבה טוב. יש הרבה. מה העניינים? מה המצב? הכל טוב פה, אני רק רוצה להמחיש את הנוף שבו אנו נמצאים. למרות שקצת אני פה מסונבר מהשמש, אבל יש פה נוף די יפה.
זה המדריך שגרם לנו לסיים מהר. טיפל אותנו. כן. האיץ בנו. זהו אברהם אי ולשרוך. מה העניינים? מה המצב? שני האנשים היחידים שהסכימו לבוא ביום הנפלא הזה לגלוש עם המצלמה. לאחר שאני רוצה להסביר, עופר נשאר במיטה, קלמר ביום מנוחה, בלטר ויעקב קבעו איתנו, דחו את זה בחצי שעה וגם לא הגיעו. ומי עוד נשאר? ותומר, מה איתו? היה במרפאה משהו? תומר, חצי חולה. שם, זה העמק. יש עמק לזרק גם. אני צריכה קודם. חבל לדבר על וויסט, כי דני לא אומר דברים שפויים. אני לא שיקרתי, אני הודעתי המיקומים הלא טובים שלקחתי. אני רק ציינתי שבאחד מהם אתה היית ממוקם מאחוריי, ובשני עופר היה ממוקם מאחוריי. אז זה הנחמה שלך, הפסדת בכל המשחקים. זה לא נחמה, המיקומים שלי היו גרועים, אבל העובדה שכל אחד מכם היה מאחוריי בכל אחד מהמשחקים... בכל אחד מהמשחקים? רגע, אני רוצה לסכם... מביאה תמיהה על זה שאתם מסתלבטים עליי. מתישהו ביקום, לא, היה מאחורי דני ועופר מאחורי דני, באיזשהו משחק. לא, הם מסתלבטים עליי שני משחקים מאוד מסוימים. האמת אין מה להסתלבט. במשחקים האלה, באחד מהם איתן היה מאחוריי ובאחד עופר היה מאחוריי. אז זה קצת מעלה תמיהה איך מסתלבטים עליי. טוב. יכול להיות שניצחת הרבה טורנירים חוץ. כן, יכול להיות, אין לדעת. אני גם ניצחתי הרבה טורנירים. וואלה. מה מאזן הקופונים שלך עד עכשיו? מאזן הקופונים שלי זה מינוס 10. מאזן הקופונים שלי זה רווח של... איזה 30. לא, איזה 12 נראה לי. כן? גם אנחנו, תומר ואני, כשותפים עולים פלוס 12. לשניכם ביחד? כן. תומר הביא רק 2, משחק 6 2, דני. היה כל כך נואש לנסות להרוויח בקופונים. בוא'נה, הפסדתי שם מעלה, נשאר לי... הפסיד על קבוצה של להיות גם אחד אחרון. כן, זה היה נורא. ואחרי זה הפסדתי אותם בוויסט, אם הייתי נצח את זה, הייתי יוצא לא מופסד, לא מובן. וואו, אנחנו עכשיו עולים מעל הגונדולה. גונזילה. אתה יורד עם המצלמה ביד? לא, אני לא חושב שאני אעשה דברים כאלה. לא, אני יכול להחזיק את המקלות. לא, מה, אני משוגע. יש פה ואן שו. אתה יכול לצלם, שלט שכתוב עליו ואן שו. ואן שו? ואן שו זה טעים, אני רוצה לשתות את זה, בוא נראה. איזה יופי השלט הזה? הוא עיצובית, הוא מאוד יפה, כזה צהוב כזה, כמו אותיות של קומיקס. ואן שו זה יין חם, כן? כן. יין חם. שטלט דה אינברסון, שזה אינברטס בעברית. לס אינברטס. ביאבנו, שזה וולקאם. אומלט פריט. אני מקווה שמעבר, הנה פה רואים את המסעדה. וואן שו. האמת היא, לא אכפת לי לשבת פה ולשתות עכשיו, ואן שו. אתה רוצה כנראה לחזור עם מסוק היום לבלקות. למה? אתה יכול לחזור... ב-25 הרכבל האחרון. לא, אנחנו מגיעים לבלקות. למעיינות. אנחנו לא צריכים שום רכבל יותר. אני חושב מקום. וואלה, גם לי היד כף. אהלן. אנחנו מצלמים עכשיו את סר איתן וסר דניאל. והראשון שיוצא, דני. דני בגלישה מרהיבה במורד העמק. מה העניינים, דני? וזהו איתן. חולף בשערה על פניי. אנחנו פה במסלול לסורס, אחד מהמסלולים היפים
באתר. הנה אפילו השלט. אם אני לא אפול, צריך לצלם אותו בצורה טובה. כתוב פה לסורס. המון בלן ואפילו רכבל. ויש לנו פה מספר גולשים מקצוענים שהגיעו לאתר הזה. הגולש הראשון הוא לאיתן, גולש הסקי המקצועי. מבצע פה להטוטים בשלג. לא יאומן. והוא נעלם מאחורי ההר, כמעט נופל. הגולש השני לסרוך. מחכה שמספר הגולשים הסנובורדיסטים האלה יעברו, מכיוון שהם ברמה יותר נמוכה והוא לא רוצה להתגלש ביחד איתם. והוא יוצא לדרך. מתקרב אלינו. זהו דני שהולך לרדת פה מדרון מדהים פשוט. אני עומד לבצע מדרון קשה ביותר, מלא במפרים, בוץ וקרח. בוץ בעיני חברים. אני מקווה שאני לא אזרוק בוץ בעיני חברים, שאני לא אוכל בוץ גם. ננסה לאתר את סרוך אך לא מצליח. האם זהו סרוך? נראה לי שכן. לפנינו הקלאב מד, מלון לפרנס. מתחת לגשר, מתחת למלון, מתכוננים לגלישה בלטר, יעקובה, עופר וסרוך. כמו שאתם רואים, יום יפה נוסף. לפנינו. וזהו בלטר שמתחיל בגלישה. ערן בלטר מככב על השלג, הוא לוקח סיבוב. זהו יומו החמישי על השלג, מפגין ביצועים יפים ביותר. שום דבר לא יעצור אותו, הוא ממשיך בגלישה. אחרי נפילה והתרסקות על הסלעים, הוא קם כאילו לא קרה שום דבר. נע במהירות מסחררת ממש, קשה למצלמה לעקוב אחריו. תעשה מה שאתה רוצה, אבל אתה יכול להמשיך לגלוש, אני עוד מצלם. זה מצלמת וידאו, למה אתה לא אומר? מדהים הממושכת. מדהים הרציפה. הוא מאיץ במדרון. סיבוב יפה מאוד.
טוב, ועכשיו אחרי שהיינו ביצועים מופלאים של בלטר, נעבור לגולש הבא. זהו עופר קרפ. מתחיל בגלישה. תכף המצלמה תתמקד עליו. קבלו אותו במורד המדרון. מסביבו ילדים בני 4 מלהטטים וחולפים על פניו בסערה. אבל הוא עוד עשוי להדביק אותם. עופר קרפ גולש לכיווננו. הוא לוקח פנייה. הוא מתקרב לכאן במהירות אדירה ממש. חולף. אתה יכול להמשיך לגלוש, עופר. תמשיך. עצר כאן לרגע קט, אך הוא ממשיך בדרכו. האיש בעל שריון הפלדה, שאבירים מימי הביניים היו נרתעים למראהו, בעל מגני ברכיים חיצוניים פנימיים בלתי חדרים לכידון. going to ski? וזו יצא השישית שבחבורה. גיא, הידוע בכינויו יעקובו, הגיע הישר מערבות ניגריה לערבות השלג. ביי, ממשיך. וואי, זה צילום חרה. למה? אני זז פה כל הזמן. אנחנו נמצאים פה בכניסה לחדר האוכל. כמו תמיד יש פה שלטים שמראים מה יש לאכול. בדרך כלל, כמו כל דבר פה, הם רשומים בצרפתית, ורק עופר יכול להבין את זה, אני גם לפעמים. פוטאז' לדעתי זה מרק, שהוא די גרוע דרך אגב. הכניסה פה מאותרת בצורה של רציתי להגיד אתה יכול להיכנס, אבל אני פשוט לא יודע איך אומרים את זה בצרפתית. טוב, היא מאותרת בצורה טרופית. יש פה הרבה קישוטים בחדר האוכל, ואני אתקדם פה. הנה אני רואה פה את איתן. איתן שם פה רטבים בצלחת האדירה שלו. איזה רטבים שמת? יש פה מעט קטשופ, ועדל חריף במיוחד. פה למטה יש פואשה, או פואלה. פאיה, פואשה, קבאסה. יש פה תפוחי אדמה טוב, אני יכול לעשות טוב. הנה יש פה חרדל דיז'ון, מוטר דיז'ון. מוטר, זה משום מה אין לי פוקוס. לייז'ר שירה. פה יש לנו סלסלות לחמים. הבלונדינית הזאת. כן, אתה תהיה הפרשן שלנו. אנחנו מגיעים לאזור המנות האחרונות שהיום נראה במיטבו. יש לנו פה ארוחת טרופית היום, בננות. זה אננסים, מה זה? אננס, כן. אננס מלון. מלון, לא יאומן. קיווי, המאכל האהוב על שרוך. כן. שרוך חיסל משאית של קיווי, התנפל עליה בדרך לפה. אני ראיתי שחצי מהתיק שלו בחזרה לארץ מלא בקיווי. כן. פה יש את הדבר האהוב עליי, יש פה גבינות. אמנם עכשיו ממש לא נשארו הרבה. הנה המצאית היפה, דני, יש את הפסטה. Say hello to the camera. This is the hostess. What is your name? Samia. Samia. And the cook?
The chef. You are the chef? No chef. No chef. But the food is very good. Thanks a lot. ופה יש לנו גם את הברמן, שהוא גם עוזר. גם חבר של פוגמן. הלו, לפרומאז' יש פה ממש סוגים מצוינים שבארץ עולים אלפי שקלים, אנחנו אוכלים פה המון, למרות שעכשיו זה באמת די ריקני. צילמתי וראיינו אותם. ויש לנו פה נגיסי תפוח אדמה. קלמר, יש לך איזה פרשנות שאתה רוצה להגיד בקשר לאוכל? משתפר? מה הדבר האהוב עליך? הגבינות כמובן, לפרומאז'. עכשיו דני קלמר ידגים לנו כיצד חותכים גבינות בצרפת. טוב, יש לנו צרפתי שידגים את זה. יש פה איזה סכין ומבצעים פעולה מדהימה של חיתוך בעזרת הסכין. ונועצים את הסכין בגבינה. זה מאוד מעניין. אני אראה לכם איך עושים את זה באופן מקצועי. ועכשיו המקצוען בעצמו, דני קלמר. פותחים את הגבינה, מכינים אותו לחיתוך. אני גורר את הגבינות ללא שום פשר. עכשיו, לא עושים ככה כמו כל ישראלים שמורחים את הגבינות, אלא באים בזווית וחותכים. הופה, איזה חיתוך מקבילי מדהים. מקבילי ומבוזר. יש פה איזה כמה צרפתים שפשוט לא מבינים למה אנחנו רוצים לצלם שחותכים גבינות. אני יכול להבין אותם. טוב, אני עכשיו מראה את הסלטים. סלטים פה תמיד טובים. אני אוהב מאוד את החסה פה. יש רטבים בסוף הסלטים. הנה המחבת העיקרית פה שיש בה פאיה. אתמול היו פה צדפות. זה היה מלא צדפות ותוך 5 דקות הם התרוקנו. הנה הטבחים באים לרוקן. בדיוק תפסתי פה אירוע קוסמי, שהטבחים לוקחים את המחבת למלא אותה מחדש. הטבחית הזאת היא בעיקר חביבה על כולנו. פה יש עוד כל מיני מנות, ירקות, יש פה דג, פילה. אבל אני אלך למקום היותר מעניין. שולחן הסעודה של הקבוצה הברברית שאתם רואים פה. מה יש לכם להגיד על האוכל פה? אוכל חוויה. חוויה? חוויה מיוחדת, קולינרית. צרוך? הכי גרוע בהקלום. זה מרק גלש, אני מוכן מהמיץ של הזבל שנשפך שם במטבח. מה יש בתוך המרק גלש? אני השתמשתי בו בתור פח, עדיף שעופר לא יחפוך, יוצאים פה כל מיני... זה ממש מגעיל. מה אתה אומר על האוכל, עופר? בתור שף צרפתי לאחר הסמכה ממושכת? אני מחכה לפונדוק בינה שמגיע אחרי. גם אני מחכה לו. למה אתה לא נוגע באוכל, עופר? שאריות שם. לא, האמת, האוכל טעים, פשוט אוכל כבר עפר. עופר כבר אכל תקופה. איתן צועד את ליבו פה. בתיאבון. ודני קלמר פורס את הגבינות שלו. הוא דרך אגב גם הדגים איך חותכים גבינה על הסרט, אתם תראו את זה אחרי זה. תיאבון. למה אתה מגלה לו? רציתי לשמוע עוד פרטים על הבעיות קיבה. איכשהו השיחות פה בארוחת ערב תמיד מגיעות לנושא של שירותים בשפה. כן, אתמול, היום דרך אגב נכנסתי לשירותים בדיוק כשעופר הלך לחרבן וראיתי את המימוש של הטכניקה שלו של לשים נייר על האסלה, שדיסקסנו בזה שיש לו טכניקה שונה מהנורמל, שהוא שם גם מאחור על המקרה שהוא יישען.
זה הגיוני לגמרי. טוב, אני לא הייתי עכשיו בדיוק. הטכניקה של סוף לא שלום. מה? הטכניקה שלי הכי נורמלי, היא פשוט... סוף. הוא לא יושב בשום שירותים, הוא עומד עם נעליים על השירותים. חזרתם לאותו נושא מעניין. גם אם הוא הולך לקלמה, גם אצלו הוא יושב על איכשהו תמיד הם חוזרים אחרי חיים, לאותו נושא מעניין. אני מגיע לאוכל. הופה, בוא נראה גם מה תומר הביא פה. אננס משובח, מלון איכותי, יפה מאוד. וגבינה לבנה. רביון. דני ראה את הכינוחים וישר הוא נמלט. כן, כן, צילמתי אותה כבר מאחורה. רגע, הלו. עדיף לא לראות אותה מקדימה. אם כבר דיברנו על הרגלי העיכול של דני, יש לפחות שתי תיירות שיוכלו להעיד קיבה הרגישה שלו. כן, היה... בבקשה, סוך, תאר לנו מה קרה בזמן שישבנו בגונדולה. היינו בגונדולה לפני 3 ימים עם הפגנה מפוארת. ברגע שהיא ירדה, החליטו את שתי בחורות חינניות. דני מתלבט אם להתחיל לדבר איתם או לא, אבל... האמת, אני התלבטתי. בדיוק רציתי לפתוח איתם בשיחת חולין. ודני שם קץ להתלבטויות שלך, זה שהוא הצליח להעביר העולם. להיות ארוחת הערב. תן לבן אדם לאכול בשביל. נסיעה בגונדולה סגורה ללא כל עברור, גונדולה מאוד קטנה. נסיעה של 10 דקות לפחות. מהדור הישן, שיושבים בצורה צפופה ביותר. טוב, פה מנסה לאכול. הנה דני שב עם הכינוחים. אני רוצה עכשיו שימו לב. צלם את הבחורה של דני. רגע. בבקשה. אזור האכילה ואזור מחייתו של דני לאברהם. האזור נראה כאילו אחרי קרב. יש פה אטרקציה הרבה יותר גדולה. מוטלות מתות בתוך החלל. דני ניסה לסדר במהרה ולהסתיר את הראיות. גם זה השייך לדני, רק הוא העביר את זה לסרוך כמו שראיתם. זה שקר עלוב. הייתה פה בחורה שדני טען שהיא נראית טוב. היום מאחורה. כן, זאת הבחורה שנראית טוב מאחורה. יש פה עוד בחורה שנראית טוב? בחורה שיותר דומה ל... הנה, עכשיו זה הדופית של האופן, פרס כחול. הנה עופר שב עם... מה זה? כינוחים. איזה סיבוב. ברח ובלי פגע. אני התחלתי לפתח קצת חום וכאבים. התיאוריה שלי אומרת שזה קרה לא בצירוף מקרים בדיוק בסיום השלב. לא יומן, תיאוריה כמו תיאוריית היחסות של איינשטיין, פה תגלית חדשה. לדעתי אני צריך לקבל פרס נובל התיאוריה. או לסגור אותם או לא. אינס, say hi to the camera. Hey, what's up? הביך אותה בוקח, מסכנה. תלב פה את ה... הוא. יא. אתה יכול לצלם את האלה שעומדות מאחורה? יא, I know. אתה עוד נאבק שם להכניס. צלם את האדומה שם, עופר? זה הבר. בום תעשה סיבוב. כמה יש לו מצלמת כיס? זה כדי שאפשר לשים אותה בכיס נראה לי, לא? פה מתנהל משחק 6 באש בין לסרוך לבין לעופר. תומר משקיף מעוף הציפור. בוא נראה מה המצב פה. מי מנצח? המשחק עומד לקראת סיום מכריע. דאבל 2 ומעלה ויש פה מרס עכשיו. סרוך במצב של מחץ. בואי נעשה פה דאבל 2 ומעלה לעיני מה היו הקוביות? בוא נראה. שידור ישיר מוומבלי. בוא נראה את הקוביות. 4-1. אולי אותי 2-1. רגע, אולי אותי 2-1. כמעט. 3-1. עכשיו בטח לבוא לי דאבל. תפנה את מקומך. אגב, הניצחון הזה של סרוך היה רק בגלל שהוא לא הסכים להתערב על יורו. על יורו!
אני אשנה את ביצועי הסנוקר העלובים שלי מאתמול. עופר אתמול המאזן שלו בקופונים ובהפסדים, באמת לא היה מי יודע כמה. אפילו איתן הצליח להפסיד איתי, וסרוך שהמזל היה איתו והצליח להפסיד. סרוך באמת היה אלילת המזל להאיר על הפנים וגם אלילת היכולת. סיימתי עם אותו מאזן כמו שלכם. היה 2-2-2-0. טוב, מה הזוג הראשון שמשחק? דני ואני. בבקשה, אז... דני פותח, עופר פותח. עופר פותח. צלם פתיחה, בפתיחה לפחות אני סתם כחזק, אז פה יש לי יכולת לא רע. סרוך, אני מצפה לאותה יכולת שהוא גנה אתמול לך. לא יאומן. שני כדורים. רגע, עופר, אתה איתי? כן. יופי. אחד צהוב, אחד אדום. כן? כן. מכניס גם כדורים שלהם. האדום נכנס קודם. זה לא חשוב, אני חושב, מי יש ראשון. לך כדורים נראה לי. מה, אתה ממשיך עכשיו? ברור שאני אמשיך. למה? מה אתה אומר? מה זה כדור? מה זה בשנה? חסי כל כך יפה, ברור שמגיע להכניס. טעונים ברמה נמוכה ביותר מושמעים פה. לא יאומן. דני שוב מחלק פה גם. לא יאומנים שלו בקלילות מדהימה. לא יאומן, מילה חביבה דני משחקי ביליארד. משהו מפריע לי פה להכות. האם זהו אברהם שמפריע להכל? או יד עזים. אני שמח שאתה משווה אותי לאלוהים. מכה תודה רבה, עופר. איכותית שלו. לא. עופר מכניס פה מכל הצבעים כמה שיותר. גם שכיפרתי לשחור אמנם. אני מקווה שאם צריך להגבין את היכולת שלו מאתמול, אני לא צריך לקום מהכיסא. לא מבסוט כל כך מהמכה האחרונה. כן. גם אתה דבר. לא נורא. אני מנקה את השולחן טיפה שיהיה פה לאיתן. עכשיו זהו לסרוך. על איזה צבע הוא הולך? אוקיי. סטרוך אתמול במצב שנשאר כדור אחד בלבד. הלך על הצבע לא נכון. אני רוצה לחסום אותו בגופי. סרוך נראה לי קצת מתרגש מהמעמד. לא, בא למצלמה. אחרת תישארו פה. איתן גם כן לא כל כך מעורה במשחק. נברר מה הצבע. הוא בוחן את הכדורים האפשריים והולך על הכדור הקשה ביותר. שימו לב את גורלו של האדום המסכן הזה. חיתוך מושלם של איתן ויציאה נהדרת לאדום הבא. איזה אדום עלה בגורל. שימו לב לדרך הקצרה לחור. מה זה? וואי, לבן עושה דרכו. לא נכנס. הבא, זהו כוכב הסנוקר, סטיב אברהם אי. שמתרומם עם עמקי שיגרונו. להכות בכדור. אני חושב שתשתמש לפחות 3 פעמים במשחק לא יאומן במכה הזאת. לאיפה ללכת? לך האדום הזה נראה לי טוב. האדום הזה? כן. אני רוצה שתסבך אותם קצת, כי לא נראה לי שיש לו טיפול אחי. סרוך נותן פה ייעוץ מקצועי. לא יאומן, הכדור צולל אל עבר החור. לא מותיר שום סיכוי לכדור. לא נוגע באדום, אה? דני נוגע באדום בצורה חשודה. מאז כיתה ח'. האם יהיה פה חיתוך מושלם? ריכוז על. לא יאומן. זה לא יאומן השני, אני ביקשתי 3. הוא נחוש בדעתו, ממשיך אל עבר הכדור הבא. מה אם תהיה לי הזדמנות לגעת במקל עוד במשחק הזה? נראה לי שלא. אולי אתה יכול לגעת במקל ללא קשר למשחק. אני גם את מקל סתם. אני לא יכול להכניס את הכדור הזה. תקע על ההוא חלש, תשאיר אותו מצד השני. היית אתה תגמור את הקסטה מהר מאוד, אתה תלם ככה את המשחק בצורה... אחרי התור שלך אנחנו נעבור ישר לכדור השחור. יכול להיות שזה יהיה באותו תור. האמת, זהו, זה מה שמדאיג אותי. מצמיד לקיר. הנה הלא יאומן השלישי. את הלבן, אחי. טוב.
יאללה, הוא. אני קליט אחרי. שאני לא רוצה שש. זו פעם ראשונה שאני אומר בכל הימים. חוץ מפעם אחת שהייתי חייב להגיד איפה בשביל לעשות לשמור סיכוי נצח, לא היה לי יד חושפים את הקלפים של אופי. אני יכול עכשיו להראות את הסרט למישהו תוך כדי מסך. סרוך מסתכל במסך. דרך אגב, אני רוצה להגיד משהו. אחרי שסמוך הכריז שאני אהיה פארו, בווידאו הקודם. רגע, בווידאו הקודם זה היה בצדק, לא? אני רוצה להסביר מה קרה אתמול. סמוך, מי לקח אתמול מקום אחרון? בוא תספר. לא, יש לו קצת. הנה הגיע מלצרית לאסוף את הדברים. יאללה. כמה דקות זה נשארו? עוד 6 דקות. סרוך מחכך בראשו. חוכך בראשו. ננסה להוציא אותי עם הריכוז כדי שהוא יגמור במקום הלפני האחרון. וואלה, היה חצוף, בוא אני אספר, כי סרוך משליק מזה כדי לספר את האמת, שאני לקחתי את המקום הראשון וסרוך את המקום האחרון, לאחר שהוא הכריז שאני אהיה פארו. דני בתור יהיה פארו עשה את הפתעת העונה. ועלה. הביתה פגיעני לגמר, אני כבר בהופעה חד פעמית, בואו אני אראה לכם את הדף תוצאות, בואו תצלם רגע. מינוס 40 הוא מדבר רגע. בואו תצלם שנייה, אני יכול להגיד לך שבמשחק היום... בבקשה, דף תוצאות. דני הוא הסינדרלה של הגביע. עידו מאחורי כולם פה. הדף נחטף על ידי סרוך. היה פה מחטף. מה העניינים? עופר, האיש המאושר שמנסה להסתתר, אך הוא לא יכול לברוח מעין המצלמה. מה אתה אומר על הזכייה שלך בכרטיס למשחק של מכבי חיפה? זה לא החוכמה, כי אני נלחמתי פה מול איי פרו שהם עלו למקום השני, זה לא... זה כאילו מי הבן האדם שטוען לכתר. זהו המתמודד. עופר לקח את המקום הראשון על חשבוני בגלל שאני לא שמתי לב שקדמר זרק חותך בסיבוב האחרון של המשחק האחרון, והיום עופר לקח ממני את המקום הראשון בהפרש של 6 נקודות. כל פעם אני נופל מקום שני ככה ומשלם כמו מקום אחרון. זה פה להסביר על הטירה הזאת. בבקשה, מה זה הטירה הזאת? אני רוצה... הרוזן לקלמר, זאת הטירה שלו. הברון. הגשם שלי, בוא נתקדם. בבקשה. תעשה לי בבקשה סיור פה בטירה. רגע, בעלותו של קלמר. זה פה אני רואה טוילט. הטירה הזאת, המטרה המקורית שלה הייתה טוילט. מישהו מקיש לי על הגב. על מי אתה רוצה? יאללה. דני, בוא נעשה קטע. זה יופי, יש לך פה נופים. סוף מתחבא מאחורי איתן. למה? אוי, החמצה הנוראית של סרוך. סרוך, איך פספסת? כל כך גרוע למסיבה כל כך... רגע, יש עוד אחד. וואי. מה הולך פה? טוב, שימו לב לנוף היפה שיש פה. עוד שיש פה חברה של ברברים שבאה למקום עם משמעות היסטורית אדירה ומשתוללת פה. אתם יכולים לראות את איתן רץ להביא את התיק שהוא שכח באוטובוס. לא באוטובוס. לא באוטובוס, הוא שכח אותו באמצע צרפת על המדרכה. אנחנו נמצאים פה על גשר מדהים ביופיו. אנחנו פה גם מתחת לאיזושהי טירה אדירה. מה אתה אומר, מיסיו איתן, על המיקום פה? ז'אן מישל פסקל. ז'אן פסקל, זה היה הפקיונר של הקבוצה שלי בסקי.
מרוצה מהנוף פה. והוא ככה, האמת יש לו כאלה, שקצת ממחיש. מה אתה אומר על הערים שם? בסוף רץ להביא את הסנובורד מההשכרה ולרדת את ההר. יש הפסקה של 20 דקות, אז שאל פניו ומחר כבודו. אני רוצה פה להראות את הסוק המדהים פה מתחתנו. עם נהר. דני, לנסות לרדת פה בסולם למטה ועם המצלמה לצלם תוך כדי. לרדת עם הסולם? תודה. מציעים לי הצעות מצוינות.